עכשיו שעה על הפסקון הלינארי. אפשר לסגור את הדרך בסוף עכשיו? נעשה שעה על הפסקון הלינארי. אם נספיק, אנחנו נראה לכם גם את התרגיל הבא שתקבלו. תקבלו פה עוד ביום ראשון. אפשר להמשיך? אוקיי, אז נעשה, אז נתחיל סגור בספרון, אני אראה לכם את התרגיל, אם נספיק, ואז בשעתיים הבאות נעשה תרגול מתמטי, שם אנחנו נציג את הפונקציה טנגנס היפרבולי, מי שלא הכיר אותה עד היום, נדבר על פונקציות מרובות משתנים, איך סופרים אותן, ונדבר על טורי טיילור ומה הם טובים. אוקיי? אז נתחיל. ראינו בעצם מה עשינו עד עכשיו בנושא של למידה מפוקחת. דיברנו על הפרספטרון הבינארי, נכון? הפרספטרון הבינארי ידע רק לסווג אינפוטים סינפטיים לנוירון פלט, שאמר לנו האם כל הקלט שהוא קיבל אמור להוציא לו אאוטפוט של 0 או של 1, שאני עושה כזה של 1. אוקיי? זה בעצם נדע לסווג את העולם בשניים. נכון? עכשיו אנחנו רוצים להגיע למשהו שהוא קצת יותר עדין מזה, להבין מה קורה בטווח הביניים. אוקיי? אם אנחנו למשל מסתכלים על F-I-Ker שמראה את קצב הירי כפונקציה של של הזרם שאנחנו מזריקים לנוירון, אז זה לא שאנחנו מזריקים ומרגע מסוים פתאום יש פעילות שהיא ברוויה, אלא יש לנו איזשהו טווח. אוקיי? אנחנו מזריקים קצת יותר זרם, אז קצב ירי הולך וגדל, מזריקים עוד זרם קצב ירי גדל עד שמגיעים לאיזושהי רוויה. אוקיי? אז עכשיו אנחנו רוצים לטפל באזור העדין יותר. בגדול, מה שעושה פרספטרון לינארי זה להתאים קו ישר לאיזושהי פונקציה. אוקיי? לא בהכרח אם אנחנו עכשיו נזריק זרם בנוירון מסוים, אז זה יהיה בדיוק על קו ישר. אוקיי? האוטפוט שנקבל מהנוירון לא יהיה בהכרח תדירות שהיא בדיוק על שיפוע של ישר כשאנחנו משנים את הזרם. אלא זה יהיה קצת פה, קצת פה, קצת כאן. אוקיי, אז יהיה לנו איזושהי התפלגות סביב הקו הישר, ואנחנו מתאימים לו ישר באמצעות פרספטרון לינארי. אוקיי? אתם תראו בתרגיל שפרספטרון לינארי זה שקול למציאת רגרסיה לינארית. אוקיי? יופי. אז מה ראינו בכיתה? ראינו עד עכשיו, ראינו שלושה אלגוריתמים, נכון? מישהו רוצה להזכיר מה ראינו? מה היו האלגוריתמים שראינו? למציאת המשקולות שמוצאות את הישר, את הישר שמתאר הכי טוב את הבעיה. אחת שאלה. כן. הישר זה כאילו מתאר את הפונקציה של
לחשוב על זה בהרבה מובנים. הצורה הכי הכי בסיסית, לדעתי, זה לחשוב על זה בתור תדר ירי שמשנים, שגדל לגדל ככל שמזריקים זר. אוקיי? אבל אפשר לחשוב על זה בעוד דרכים. למשל, שהפלט של הנוירון יכול להיות איזושהי פונקציה סינוס, לא יודע. אוקיי? איזושהי פונקציה X פלוס סינוס X. אוקיי? נגיד שזה הפלט של הנוירון. אוקיי? ואנחנו מנסים להתאים איזשהו ישר שמתאר הכי טוב את הפלט הזה של הנוירון. אוקיי? כן. אז מישהו רוצה להגיד לי איזה אלגוריתם ראינו בכיתה? לא, אנחנו עכשיו בלינארי. אחד מהם זה הגדל, נכון? מה היה הראשון שראינו? נכון, נכון. הדרך הראשונה הייתה מציאת המשקולות W על ידי W על ידי מטריצה הפיכה כפול U. מטריצה הפיכה של מה? בעצם, מה עשינו? לקחנו, הגדרנו שתי שגיאות, אנחנו נדבר עליהן עוד מעט, אני רק אבקיר לכם אלגוריתם שראינו, ולקחנו את שגיאת האימון שהגדרנו, גזרנו אותה, וראינו שבמקרה של שגיאה ריבועית, אז התוצאה שמוצאת את המשקולות הטובים ביותר, היא בעצם שמתארת טוב את הבעיה הלינארית, זה בעצם המטריצה ההפיכה של מטריצה קורלציה ההפיכה כפול U. מה זה מטריצה קורלציה? זה הקורלציה בין הנוירונים שיש לנו בבעיה. אוקיי? אז למשל CIJ זה 1 חלקי P סכום שווה 1 P XI mu XJ mu. נכון? זה בעצם עד כמה שני הנוירונים I ו-J דומים אחד לשני על פני כל הדוגמאות. אוקיי? זה הקורלציה בינינו. אוקיי. אז זה היה אלגוריתם אחד שלנו. אלגוריתם נוסף היה, מה היה האלגוריתם השני שלנו? נכון, במידת גרדיאנט, אוקיי? יש עוד תלמידים שהיו בשיעור? אוקיי. אז למידת גרדיאנט. למידת גרדיאנט ראינו בטש וראינו אונליין. נכון? בטש, למידת בטש, זה בעצם לקחת את פונקציית השגיאה. מה עוזרת? למה לא הסתפקנו באלגוריתם הראשון שהצגנו? מה היה? לא, למה לא היינו מרוצים ממנו? נכון, למה? אוקיי, נכון. בעצם אנחנו לא יכולים גם לחשוב על שום מנגנון של היפוך מטריצה שמסתכל על כל הנוירונים ברשת בו זמנית ועושה איזשהו משהו כל כך גלובלי לרשת שממנו לומדים בבת אחת את המשקלות של הרשת, של הפלט. אוקיי? אז אמרנו שננסה לעשות משהו שהוא טיפה יותר ביולוגי, שזה בטש, אלגוריתם בטש של למידת גרדיאנט. גרדיאנט. בטש, שזה לגזור שאנחנו מעדכנים את המשקולות בכל צד על ידי הגזירה של שגיאת האימון. אוקיי? למה אנחנו גוזרים שגיאת האימון כל הזמן ולא שגיאת ההכתלה? מה יותר חשוב? נכון. מה? נכון, ההכללה זה הבעיה בעצם. קשה מאוד לדעת מה ההתפלגות של הדוגמאות בעולם. נכון? אין לנו מושג. אם היינו יודעים, לא היינו בכלל מסתכלים לשגיאת האימון. עכשיו, אז העדכונים קוראים ככה. כל צעד אנחנו מעדכנים לפי, גוזרים את שגיאת האימון,
לפי W ומעדכנים את ה את ה את ה את המשקולות. מה זה אתה? מה זה? קצב הלימוד, נכון? מה מיוחד בו? נכון. נכון. אוקיי, ראיתם את זה כבר? עוד לא ראיתם. אוקיי, מצוין. נכון, קצב הלימוד צריך להיות קטן. אתם תראו בתרגיל את ההשפעה של זה. עכשיו, אז זה היה אלגוריתם אחד. מה היה אלגוריתם השלישי שראיתם? אונליין, נכון? גרדיאנט אונליין. שמה היה מיוחד בו? מה ההבדל בינו לבין הבאץ'? נכון, לא זוכרים דוגמאות. אז מה עושים בעצם? גם פה אנחנו עושים אחרי כל דוגמה. איפה זה בא לידי ביטוי, כל הדוגמאות? שגיאת האימון, נכון? נכון? במקרה הזה יש לי את השגיאה הרגעית. אוקיי? שאפסילון יש שגיאה הרגעית. אוקיי? השגיאה הרגעית היא בעצם דומה לשגיאת האימון, פשוט בלי לעשות ממוצע. אוקיי? זה בעצם, אם שגיאת האימון שלי הייתה למשל ריבועית, שגיאה דמות שהייתה ריבועית, אז שגיאה רגעית שאני אגדיר תהיה אוקיי, פשוט בלי המיצוע על כל הדוגמה. מה טוב בשגיאה רגעית? מי אמר לי שהיא עוזרת לי? אוקיי, אני יודע שזאת ממזרת לי שגיאת האימון, נכון? כי אנחנו יורדים במורד הגרדיאנט של שגיאת האימון. מי אמר לי שיש מינימום יחיד? למה שאני אגיע למינימום? למה שאני אגיע לנקודה שאני רוצה בכלל? אולי הפונקציה שגיאה נראית ככה? היא ריבועית, נכון? היא ריבועית ופרבולואית. אוקיי? בגלל ששגיאת האימון היא ריבועית, זה אומר שיש לי מינימום יחיד. אז אני בהכרח, כל פעם שאני יורד, אני מגיע למינימום של הפרבולואיד הזה. אוקיי? לכולם ברור למה זה פרבולה? שמה הגדרנו? שגיד, נכון, זה משוואה ריבועית, שגיאת האימון. אוקיי? עכשיו... לא, אז אני עכשיו דיברתי על הבאץ'. כן. אוקיי? ומה קורה? עכשיו השאלה שלי, מה קורה בשגיאה הרגעית? מי אמר לי שפה אני יורד במורד שגיאת האימון? זה בריבוע, אבל זה ספציפי עבור דוגמה מסוימת, נכון? זה מתאר לי את כל הדוגמאות. זה ספציפי עבור דוגמה, אז אני לא יודע מה יקרה לי בדוגמה הבאה. הדבר הזה זה שיטוי שהוא לא אומר לי כרגע כלום לגבי הבעיה כולה. אז איך אני יודע שכל דוגמה שאני אראה, אני ארד במורד של משהו שיעזור לי. אוקיי, מה הממוצע? בממוצע, אתם לא ראיתם את זה? אני חושב שראיתם את זה. דיברתם על אונליין, על אלגוריתם. לא, לא ראיתי. אבל אם מה שאתה נמצא, אולי את בינתי טוב. אוקיי, אז עושה ראיתם... למה תמיד יורדים? אוקיי, אז אתם תראו בשיעור שהדבר הזה טוב, בגלל שכשממצאים את זה, זה מוביל אותנו במורד שגיאת ההכללה, אוקיי? שזה הרבה יותר טוב ממורד שגיאת האימון. למה זה מוביל אותנו למורד שגיאת ההכללה? אתם תראו את זה בכיתה, מי שזה ממש מסקרן אותו יכול לבוא בהפסקה ואני אראה לו. בכל מקרה, אבל זה רק בתנאי שקצב האימון שלנו הוא מספיק קטן. אם קצב האימון היה כיף,
לא. אם אתה עושה נכון, אבל מה ההבדל? אני לא יודעת. אוקיי. ההבדל הוא שפה, מה? השאלה הייתה, אוקיי, זה נראה מאוד בדיוק אותו דבר. נכון, אם אני סוכם ועושה ממוצע, אם אני סוכם וחלק בפי, במספר הדוגמאות שאליו הגעתי, אז בעצם הביטוי אותו ביטוי, גם זה אמור להיות ריבועי ופרבולואי והכל טוב יפה. אבל מה, מה ההבדל? ההבדל הוא, מה מתחבא פה בתוך ה-Y? Y זה W.X. ה-W הזה משתנה מצד לצד, נכון? זאת אומרת שכשאני מסתכל על כל הדוגמאות האלה בבת אחת, וכשאני משתנה מצד לצד, אז ה-W הזה נשאר אותו W כשאני מסתכל על כל הדוגמאות יחד, אוקיי? פה אני כל דוגמה משנה את ה-W, נכון? אוקיי? אז זה לא אותו דבר, אם אני סוכן ושם ועושה ממוצע, הביטוי שנקבל פה לא יהיה אותו ביטוי, כי ה-W משתנה כאן, וכאן זה אותו W עבור כל הדוגמאות, אוקיי? ואת בדיוק נגעת בנקודה החשובה, שלמה צריך ששגיאת האימון תהיה מספיק קטנה, שקצב הלימוד יהיה מספיק קטן, בגלל שכשקצב הלימוד מספיק קטן, ה-W משתנה מאוד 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 לאט, אוקיי? ואז בקירוב אנחנו יורדים במורה שגיאת ההכללה, אוקיי? טוב, מה זה שגיאת האימון ושגיאת קרן? פה בסך הכל השגיאה, מה פרבולואיד, אוקיי? זה מה שחשוב לנו. מה נראה כמו פרבולואיד? פה נראה ששגיאת האימון נראית כמו פרבולואיד. פה אולי השגיאה הרגעית נראית כמו פרבולואיד, אבל זה לא כל כך מעניין אותי מה קורה ספציפית במקרה, בדוגמה הספציפית שעליה אני מסתכל. אוקיי? אבל שגיאת האימון, שגיאת ההכללה, במקרה הזה היא לא בהכרח נראית כמו פרבולואיד. נכון? בגלל שה-W משתנה כל פעם. זה גם תמיד בנקודת ההתחלה. אני רוצה להאמין שאם אני, זה נכון, אבל אני רוצה להאמין שאם אני אריץ מספיק פעמים את האלגוריתם ומצא אותו על מספיק פעמים בנקודות התחלה שונות, אז אני אגיע לפתרון האופטימלי מבחינתי. אבל את צודקת, ברגע שאנחנו נכנסים לעולם של האונליין, הדברים כבר יכולים להיות פחות יפים. כשאתה יכולים להסתכל במינימות לוקליות. אוקיי? כן. עוד מישהו לא ברור לו, או ש... למה זה פרבולואיד? ניקח דוגמה פשוטה, אוקיי? למשל... נגיד פי שווה 2. משהו? עוד מישהו לא ברור לו? נראה רק את זה בהפסקה פשוט? אוקיי. מי שרוצה אני אראה לזה הפסקה, פשוט אנחנו עדיין בהקדמה של ההקדמה ואין לנו זמן. אוקיי, שגיאת אימון ושגיאת הכללה, מה ראינו לגביהם? אז קצת דיברנו עליהם עד עכשיו. מה ההבדל ביניהם? שגיאת האימון זה על הדוגמאות שראינו ושגיאת ההכללה זה על העולם, ודיברנו קודם למה לא מחשבים את שגיאת ההכללה ישר, בגלל שאנחנו לא יודעים מה המצב של הדוגמאות בעולם. טוב, בואו נראה רגע את הביטוי של שגיאת האימון Thank you.
שהחישוב של שגיאת ההכללה, כשאנחנו במקרה הרציף, זה במקרה הבדיד שכל e, כל y זה y0 פה זה פר e, נכון? ה-y הזה זה y של e, ו-y0 זה y0 של e. f של x זה הדבר הכי הכי יקר לנו, שאין לנו אותו, אוקיי? זה ההתפלגות של הדוגמאות בעולם, מה שאנחנו מדברים פה, שגיאת דימוי, שגיאת הכללה, זה איזשהו תת נושא בלמידה חישובית, של למידה חישובית שנקרא פאקלרינג, אם מישהו מכיר, אולי אני יודע למחשב, שזה, לא נכנס לנת מה זה, אבל אנחנו במקרים שלנו, אנחנו פשוט, המטרה פה בעצם זה להבין מה ההתפלגות של הדוגמאות, וכדי להעריך את שגיאת ההכללה, אבל אנחנו פשוט, במקרים בבעיות שאנחנו ניתן לכם, אנחנו ניתן לכם את ההתפלגות של הדוגמאות בעולם, כדי שתוכלו לקשב את שגיאת ההכללה במקרים שאני רוצה שתקשב. אם לא, אז יכול להיות שיהיה משהו מתוחכם, אבל לא ננסה משהו מאוד מסובך כדי להבין את האפשרות. כן. תודה. נכון, אין פה פי, כי אין לי פי, זה לא הדוגמאות. כן, עוד שאלות? אוקיי. בואו נראה דוגמה פשוטה, מקרה הבדיד. אז למשל, יש לנו x חד מימדי שמתפלג. אז אנחנו יכולים לקבל מהעולם את 0 בהסתברות חצי, את 1 בהסתברות רבע ואת 2 בהסתברות רבע. נחשב את שגיאת ההכללה. שגיאת ההכללה שלנו היא כמובן אפסילון g שווה לחצי, ועכשיו אנחנו צריכים להציב בנוסחה של השגיאה, אז זה חצי כפול ה-y של 0 פחות y0 של 0 בריבוע פלוס רבע y של 1 פחות רפת של 1 בריבוע פלוס רבע y של 2 מינוס y של 2 בריבוע, נכון? ברור? נכון, כי לא נתנו בעיה, רק חישבנו שגיאת הכללה, עברו מקרה שהיינו יודעים מה ה-W, נכון, זה, או y של 2 אתם לא יכולים להגיד לי מהו, כי אנחנו לא יודעים שום דבר לגבי ה-W, כי לא הגדרנו שום בעיה. אבל כן, ה-Y0 זה הצלט הרצוי של הטרנספטרון, שהמורה אומר לנו שהוא צריך, הפרספטרון צריך להגיב עם קצב ירי מסוים, אוקיי? y זה הפלט המצוי של הפרספקטרון. אוקיי? כן. והמשפט של הרציף,
העולם האמיתי, ולא בעיות שלנו. ואיך את יודעת, נגיד את אותה נוספת נתונים, אוקיי? איך את יודעת מה הסיכוי של הדוגמה 6 להופיע? לא יודעת, זה המטרה שלה, זה את ההתפלגות של הדוגמאות, קשר, המטרה שלך זה למצוא באמת את החוק של הרצל ופייה מבחינת ה-W ואיך זה, אבל איך את מעריכה את החוק של הפייה, של הפייה ה-W, שגיעת האימון ושגיעת ההכלה, נכון? וכדי לדעת שגיעת ההכלה, את צריכה לדעת ההתפלגות של הדוגמות, להתפלגות של הדוגמות, זה דבר שעקרונית הוא בלתי אפשרי, אלא אם כן מגבת מספיק פעמים טובה. נכון? עכשיו, זה... אם היינו זוגרים מספיק פעמים את העולם, מה היה קורה? למה קיבלנו את הביטוי הזה? בגלל שהיינו מקבלים חצי מהדוגמאות, היינו מקבלים את y את 0, רבע מהדוגמאות היינו מקבלים 0, ועוד רבע מהדוגמאות 1, ועוד רבע מהדוגמאות היינו מקבלים 2, נכון? זה ברור? אוקיי. ברור או לא ברור? מישהו לא ברור? אוקיי. כן. על מה? על הביטוי הזה? אוקיי. אנחנו עכשיו אמרנו שאנחנו רוצים להעריך את שגיאת ההכללה. אוקיי? במקרה הזה. במקרה הזה, אני כאילו נתתי לכם את הפתרון, את הדוגמאות באמת מתפלגות בעולם, באיזשהו אופן. אוקיי? אתם יכולים מהנתון הזה להגיד לי מה, איך למזער את השגיאה, נכון? כי אתם יכולים להגיד לי, אוקיי, אז אם ככה מתפלגות הדוגמאות, אז תיקח את ה-W'ים של הבעיה שיגרמו לדבר הזה להיות הכי קטן, זה כבר, וזהו, פתרתם את הבעיה. אבל בפועל, למצוא את ההתפלגויות האלה, ההתפלגות הזאת זה קשה, אתם לא באמת יודעים איך מתפלגות הדוגמאות בעולם, נכון? אז מה אתם צריכים לעשות? זה כאילו לדגום מיליון פעם את העולם, ואז היה לכם חצי מהפעמים הייתם מקבלים אפס, לדגום שוב, לדגום רבע מהפעמים הייתם מקבלים 1 ורבע מהפעמים הייתם מקבלים 2, נכון? ואז מה היה קורה אם הייתם עושים ממוצע? היה לכם בעצם מיליון, נכון? ואז הייתם עושים ממוצע, הייתם גם מחלקים במיליון, ואז מיליון ומיליון היה מתבטל והייתם מקבלים פשוט את ההסתברות לקבל את הדוגמה, אוקיי? אוקיי, מה אמרנו קודם? אמרנו שיש לנו במקרה הסיטואציה שאנחנו יכולים להשוות, מה שאנחנו מנסים לעשות פה זה בעצם להגיד, להתאים איזושהי עקומת תדר ירי למהירות, נכון? אוקיי, אז במקרה של זה הזרם ולדעת הדירות, אוקיי? מה זה הזרם? הזרם זה כאילו הדוגמה שלי, אוקיי? למה? אני בעצם אומר, אוקיי, והתדר ירי שאני מקבל זה y0, אוקיי? אז אני נניח שיש לי רק 3 דגימות, אוקיי? אני עצלן, עשיתי את הניסוי רק עם 3 זרמים, אוקיי? 0, 1 ו-2, אוקיי? קיבלתי תדר ירי עבור, נגיד שזה לא 0, נגיד שזה חצי, אוקיי? אז קיבלתי איזשהו תדר ירי חיובי, קיבלתי פה איזשהו תדר ירי חיובי, וקיבלתי פה איזשהו תדר ירי חיובי, אוקיי? ואז אני, אוקיי, תשים את זה במאמר, וזה לא כאילו,
לא יעזור, זה איזושהי אנליזה, אוקיי? או לא אנליזה מאוד מתוחכמת, אבל להעביר קו רגרסיה לינארי זה משהו שאתה יכול לעשות, אוקיי? אז אנחנו מעבירים את הקו הלינארי שמתאר הכי טוב את הבעיה או את הסדרי ירי שקיבלת מהעולם. עוד שאלה. אוקיי, אז עכשיו נפתור שאלה. אוקיי, זו שאלה ממבחן מועד 2008, מועד ב', שאלה 2, חישוביות א', אוקיי? פקטרון לינארי פקטרון לינארי חד מימדי W מאומנת עם סט אימון של פי דוגמאות. אני אעלה רק את השאלה לאתר, אני אשים את זה טוב עכשיו במיון טוב, אוקיי? על מנת להפחיל את השגיאה המרובעת בין פלט הנוירון לפלט הרצוי כלשהו, אוקיי? שגיאה מרובעת ולא ריבועית. מה זה אומר? ששגיאת האימון שלנו, שהשגיאה שלנו, עוד מעט נראה את זה שגיאת אימון, שגיאת האימון שלנו נראית כך. אוקיי, זאת השגיאת האימון שלנו. אז המשקול שלנו נוירון W מאומנת עם סט אימון של פי דוגמאות על מנת להפחיל את השגיאה המרובה בין פלט הנוירון לפלט רצוי כלשהו Y0. א', מיצוע כלל אימון בטש לעדכון משקולת הנוירון בשיטת ירידה במורד הגרדיאנט. מיצוע כלל אימות בטש לעדכון משקולת הנוירון, אחרי שלנו נוירון משקולת שלנו כבר כל פרספון לינארי מנובן, יש לנו רק קשר אחד, לעדכון משקולת הנוירון בשיטת ירידה במורד הגרדיאנט. אוקיי? זוכרים מה כתבנו על הלוח? מה האלגוריתם של שיטת ירידה במורד הגרדיאנט בטש? בטא W I שווה למינוס אתא d epsilon t ו-d w i, נכון? במקרה שלנו יש לנו רק w1, נכון? אז זה בסך הכל אומר שבמקרה שלנו זה דלתא w שווה למינוס אתא d epsilon t ו-d w. זהו, בעצם עכשיו זה קל, נכון? איך אנחנו גוזרים את זה לפי W? איפה W? בואו נרשום איזה שאלה מוכר. זה סכום על מי הוא שווה אחת. אז P, W, X, מי הוא? מינוס. אוקיי. לא סיימנו. אוקיי, זה שגיאת האימון. זה שגיאת האימון. אני רוצה לגזור את זה עכשיו לפי W. איך גוזרים את זה לפי W? אז זה מה שאנחנו נלמד בשעה הבאה, אבל אתם גם אמורים לדעת. כן, רעיונות. זה 1 חלקי 4 פי כפול 4. נכון? עוזרים את זה כפול הנגזרת הפנימית.
שמנו את סעיף א'. סעיף ב', ניסו כלל לימוד אונליין לעדכון המשקולת בשיטת ירידה ממורד הגרדיאנט. מה עושים? תעשו בתרגיל עבור אותן 100 דוגמאות, אתם תעשו שלושת האלגוריתמים. אז תראו את ההשוואה בין השגיאות, את המשתנות, מאוד יפה. אוקיי, עכשיו נעשה קהל אונליין, יש לנו זמן? כן. נעשה קהל אונליין. מה השגיאה הרגעית תהיה? השגיאה הרגעית, כל אחד חלקי 4 WX כאן זאת השגיאה הרגעית. עכשיו אם אני אגזור את זה, נכון? מה דורש ממני דלת דלת בגרדיאנט אונליין? מה האלגוריתם אומר? נכון? אז אני צריך לגזור את זה לפי W. אז עכשיו נגזור את זה לפי W, זה יהיה מינוס אתא WX מינוס y0 בשלישית. מה? איפה מינוס? איפה מינוס? כי את לא יודעת, לא זוכר את דוגמאות קודמות. אוקיי, זהו, סיימנו את יש ב. ג' השתמשו בכלל לימוד אונליין מהסעיף הקודם עבור המקרה הבא. נניח שבתחילת הלימוד W היה שווה 0. בצד הראשון מגיעה הדוגמה X שווה 1 והפלט הנכון הוא Y0 שווה 1. בצד השני מגיעה הדוגמה X שווה 10 והפלט הנכון הוא Y0 שווה 0.
חשבו את ערך המשקולת לאחר שני צעדים אלה, בהנחה שקצב הלימוד הוא אמצע שווה אפס נקודה. כן, זה פשוט לממש את מה שמתנו בסעיף זה. היה לנו W שווה 0 זה ההתחול, נכון? W 0 שווה ההתחלתי. אחרי זה ראינו שקיבלנו X שווה 1 ו-Y 0 שווה 1, ואז זו הייתה דוגמה של X שווה 10 ו-Y 0 שווה. עכשיו נשתמש באלגוריתם הזה כדי למצוא את המשקולת. אז דלתה W הראשון, בצד הראשון, מינוס אפטה, עכשיו אנחנו מציבים פשוט, נכון? יש פה אותה מידה שמתוסכם. W שלנו זה 0, x, 1, y, 0, זה 1, x, זה 1, ואתה זה 0 נקודה. ושם את דלת ה-W, מה עושים? מעדכן את ה-W הקודם. נכון, אז W הקודם היה 0, אז עכשיו נקבל את W החדש שווה ל-W הקודם פלוס דלתה W, שזה שווה ל-0 פלוס W החדש שלנו, ועכשיו אנחנו עושים שוב את אותו דבר עם הדוגמה השנייה, עם ה-W הזה, ומקבלים W ניו שווה ל-W דלתה W שווה ל-0.1, כל אני חושב שזה מינוס 1, זה מינוס 0.9. אז אני לא אתן את הצד השני, נכון? כי אין לנו זמן, ונראה לי שמצד הראשון זה כבר ברור מה עושים. בצד הראשון אנחנו אומרים להשתמש בקל העדכון שיש לנו, שמה אומר קל העדכון? איך לשנות את דלתה W. איך לשנות את דלתה W, נכון? זה דלתה W. אז אנחנו לוקחים את הדלתה W הקודם שלנו, אפס, ומוסיפים לו את השינוי, את הדלתה. איך מתנו את הדלתה? לפי אלגוריתם, שמתנו את סעיף ב. ופה מציבים את מה שנתנו לנו בשאלה, את הנקודה 1, W הראשון היה 0, X היה 1, רק עבור הדוגמה הראשונה. הדוגמה השנייה, נעשה את זה עם הנתונים של הדוגמה השנייה, היא לא זוכרת, כל הזיכרון שלה לגבי מה היה קודם טמון ב-W, אוקיי? סליחה? זה איזה הרבה דוגמאות שאמרו לה זה ממוצע שאתה מספיק קטן, שזה לא אתה מספיק קטן, אז אמור לרדת במורד שגיעת ההסלה, כן. חצי במקרה הזה זה לא מתחייב, אבל רק נרגיש. זה קצת יכול להיות, כאילו, ממש לשאוף לשגיעה משהו מינימלית שיש. כן, תראו את זה ממש ככה. שירה? מה זה? פה? זה את ה-W? לא, עשיתי את החישוב. אוקיי, טוב.
שאתה אומר טוב, אני חייב לדבר שאתה לא נשמע אותי לא יש אז אני אדבר אותך Thank you.
טוב. אני רוצה גם לדבר על התרגיל, אם יהיה לי זמן בסוף, אז אני, תזכירו לי משהו כך, או שמישהו יהיה אחראי להגיד לי רבע שעה לפני, בסוף של השעה האחרונה, אוקיי? אוקיי, אז התרגולים המתמטיים שלנו פחות או יותר עומדים להיגמר, אני הבנתי שיש רצון לעוד תרגול מטלאב, כמה אנשים מרגישים שהם היו באים לתרגול מטלאב נוסף? אוקיי, אז יהיה תרגול מטלאב נוסף. לגבי נושאים שיהיו בו, תעלו כל דבר שאתם רוצים, אתם יכולים עכשיו אם יש לכם משהו על הלב, או לשלוח לי במייל או באתר, כל נושא שאתם רוצים שיהיה בו, תגידו, כי אני מכין את זה בשבילכם, אוקיי? שאני לא סתם מדבר על for וואי כשאתם מרגישים זה בסדר. כן, אני רוצה לדעת שאת מה אתם יודעים ומה אתם לא יודעים. אתה יודע להגיד מה הייתי ערב? בערך שבוע. לא נספיק לצבור עוד שעה. אוקיי. אז חוץ מהתרגול עכשיו שנעשה, יש לנו תרגול על ינואר קופי הגרנג' ועל חוק בייס, יותר לקראת סוף הקורס. אז שוב, נושאים מתמטיים שאתם מרגישים שאתם רוצים, תגידו. יש משהו שעכשיו אתם מרגישים שצריך? אוקיי. אז נתחיל. אוקיי. אם לא שמור לפונקציה טנגנס היפרבולית. אוקיי, טנגנס היפרבולית זה פונקציה, זה מאוד מעניין המקור שלה, אבל טוב, אז זה לך ההגדר קוסינוס היפרבולית. אוקיי, טנגנס, קוסינוס וסינוס, יש גם היפרבולים, אוקיי? וההגדרה שלהם זה E ב-E פלוס E במינוס E חלקי 2, זה של קוסינוס היפרבולים. סינוס היפרבולים שווה ל-E ב-E מינוס E במינוס E חלקי 2, וטנגנס היפרבולים, כמו שאתם יכולים לנחש, זה סינוס היפרבולים חלקי קוסינוס היפרבולי E, שזה שווה ל-E ב-E מינוס E במינוס E חלקי E ב-E פלוס E במינוס E. אוקיי? וזו ההגדרה שלהם. אתה לא צריך לבלבל אם אתם שומעים טנגנס היפרבולי, בסך הכל E ב-E פחות E במינוס E חלקי E פלוס E במינוס E. עכשיו, איך היא נראית? מה קורה? אז אני לא יודע איך היא נראית, אוקיי? נניח שאני לא יודע איך נראית פונקציה, אוקיי? אז מה אני עושה? מודק בקצוות קודם כל, נכון? בוא נציב אינסוף, אוקיי? אם נצטרך לאינסוף, הדבר הזה זה E במינוס אינסוף, שזה אומר 0. זה E במינוס אינסוף, זה 0. נשארתי עם E באינסוף חלקי E באינסוף, שזה 1. נכון? זאת אומרת שבאינסוף היא 1. אוקיי? מה קורה במינוס אינסוף? אינסוף, אינסוף, ופה יש מינוס, אז יהיה מינוס 1. יפה, ובאמצע ביניהם אפשר להציב 0, אם אתם רוצים, בכל מקרה מה שמקבלים כן, זו פונקציה סיגמואית, אחת מסוג פונקציות סיגמואית, ש...
שזה יהיה הטיפול בעצם שנעלה, אנחנו דיברנו על בינארי, עכשיו דיברנו, אנחנו מדברים על לינארי, בשלב הבא אנחנו נהפוך את הנוירונים שלנו לסיגמואידים, אוקיי? לכאלה, שמשלבים את הכל יחד. אז ככה נראה, מה היה קורה אם הייתי קורא לטנגנס היפרבולי X, טנגנס היפרבולי של בטא X, אוקיי? אז פשוט היה פה בטא, נכון? בתוך זה. ואיך זה היה משתנה ככל שאני משנה, כשאני משנה את בטא? אז מה שקורה זה שפשוט הדבר הזה היה הולך ומתכווץ או הולך ומתרחב. אז ככל שבטא גדל, הפונקציה נהיית יותר ויותר פונקציית מדרגה. אז זה בעצם עבור... אוקיי, זה עבור בטא גדול. ובטא קטן, בטא קטן יותר, זה הולך ונהיה יותר מרוך. בסדר? אוקיי, זה מה שאתם צריכים לדעת על טנגנס היפרבולית. אנחנו נראה עוד מעט מה הנגזרת של טנגנס היפרבולית. אפשר למכור? כולם שימו לי כל הצבעים של ה... טוב. נדבר רגע על נגזרות ואינטגרלים. אולי אני אשים את זה גם בתרגיל הבא. אז אם תחכו, אז תראו. אני אעשה את זה פעמיים. טוב. נגזרת של ההרכבה. כאשר A של X שווה ל-F של G של X, אוקיי, ואני רוצה לגזור את הפונקציה הזאת. מה הנגזרת של זה? אפילו זה שיעור קודם. F של G של X F tag זה של X כפול אוקיי, לקחת דוגמה, למשל h של x שווה ל-e בסינוס x בריבוע, זה בעצם אולי נרשום את זה אחרת. נכון, שימו לב שאולי זה יכול לעשות אתכם.
אני פשוט אוסיף פה עוד משהו לפני שאני ארשום את זה. זה בעצם לעשות D, F ו-D, G, נכון? שאני מחשב את זה בגלל שלי, כפול D, G ו-D, נכון? שזה F-Tag, שה-Tag, למה אתם עלולים לבלבל? ואני לא רוצה שתבלבל, כי הנגזרת הזאת זה לפי G, והנגזרת הזאת זה לפי E, אוקיי? אז תראו. אז נעשה דוגמה. E בסינוס X בריבוע, נגזור את זה, אז מה אנחנו עושים? אנחנו גוזרים D של E בסינוס X בריבוע ואיך אנחנו גוזרים את זה? מה הנגזרת של זה? איפה? נכון? זה כמו זה, זה נגזרת, זה פשוט יש לנו פה הכפלה של הרכבה של שלוש פונקציות, נכון? אחת בתוך השנייה. אז אני גוזר את זה לפי סינוס X בריבוע. זה מה שכתוב פה, אני גוזר את הפונקציה E בסינוס X בריבוע לפי G, לפי סינוס X בריבוע. אוקיי? זה אולי פחות ירבל אם תרשמים פה במקום סינוס X בריבוע, תרשמים פה Y. אז יהיה פה E ב-Y, D, לפי DY, מה התשובה של זה? E ב-Y, נכון? אז זה אותו דבר, זה E בסינוס X בריבוע. אוקיי? מה קורה פה? אני גוזר את סינוס x בריבוע לפי x בריבוע. מה קורה אני גוזר את סינוס y לפי y? קוסינוס. קודם כל זה קוסינוס של x בריבוע. וזה אוקיי. בסדר? זה ברור? בואו נצא לגבור פה זה. נגזרת של מכפלה מה זה? F תג G G G ועוד F G כששני הטאגים פה הם לפי X, נכון? זה DF ל-DX כפול G ועוד F כפול DG ל-DX. ניקח דוגמה, נניח שאנחנו עם הפונקציה X סינוס X נכון? אז אם נגזור אותה נקרא לכל אחת בשם, נגיד שזאת F וזאת G. F tag, מה זה? אחת, כפול סינוס. פלוס. אוקיי. עכשיו מהמשוואה הזאת אפשר להראות את הנוסחה של אינטגרציה בחלקים כולם למדו אינטגרציה בחלקים, נכון? Okay. אז הנוסחה של אינטגרציה בחלקים זה האינטגרל מ-A עד B של F tag G DX שווה ל-F G ב-A ל-B
פחות האינטגרל בין a ל-b על f g star dx. אוקיי? אז זה אומר שברגע שיש לי לעשות איזשהו אינטגרל שהוא מסובך, אני יכול לראות באחת הפונקציות כנגזרת של איזושהי פונקציה אחרת, ואז אני יכול להשתמש בנוסחה הזאת. אוקיי? אז בואו נראה דוגמה. למשל, נעשה אינטגרל בין 0 ל-1 ל-x ln של 2. אז עכשיו אנחנו יכולים להגיד כזה דבר. אוקיי. איך אנחנו בוחרים מי הפונקציה שאנחנו רוצים שתהיה נגזרת ומי הפונקציה שאנחנו לא רוצים שתהיה הפונקציה עצמה? צריכים לזכור מה יש לנו בנוסחה. בנוסחה אנחנו נצטרך לפונקציה שאנחנו רואים אותה כנגזרת, אנחנו נצטרך שהיא תופיע בשתי האיברים בנוסחה, אנחנו צריכים שהיא תופיע כאינטגרל של עצמה, נכון? ה-G צריכה להופיע פעם אחת כאינטגרל ופעם אחת כנגזרת. לא, סליחה, ה-G צריכה להופיע פעם אחת כעצמה ופעם אחת כנגזרת, נכון? אז ה-G אנחנו לא צריכים לתנגרל בנוסחה הזאת, נכון? איזה נוסחה יותר קשה, איזה פונקציה יותר קשה לתנגרל פה? אצלן, נכון? אז נבחר את x כ-f star. אוקיי? אז עכשיו נציג בנוסחה. יש לנו... אוקיי, מה אני עושה עם זה? מפתק? x בריבוע חלקי 2. כפול לנו של שני ה-x בין 0 ל-1 פחות אינטגרל בין 0 ל-1 על f g tag. אז זה בעצם שוב פעמי כבר יבוא אחת כדי שתרים, ופה אני צריך לגזור את תלש לשני לגוזר את תלש לשני כל אחד בלכי שני ה-x אוקיי. עכשיו זהו בעצם. כבר קל. נכון? אז אנחנו צריכים להציב 1 ו-0, אז יש לנו חצי ln 2 0, פחות. עכשיו נעשה לזה אינטגרל. 2 ו-2 נבטל, נוציאים את החצי החוצה, אינטגרל על x ו-x בין 0 ל-1. נכון? מה שכחתי? הוצאתי את ה-2 החוצה. אוקיי? נכון? x הזה יתבטל, וה-2 הזה יתבטל. עכשיו, מינוס חצי, אינטגרל x זה x בריבוע חלקי 2 בין 0 ל-1 וזה יוצא חצי ln 2 מינוס ל-1. אוקיי, זה ברור? מה? יצבתי בין 0 ל-1. נכון, אז יצבתי את הגבול העליון, קיבלתי חצי ln 2, אבל אני אקיב את הגבול התחתון וזה מתאפס. נכון? אתה עוזר לה?
זה פשוט נגזרת של הרכבה, כמו שראינו קודם. לא עשינו את זה גם, נכון? זה פונקציה נשארה פונקציה עצמה. יש שאלות עד כאן? אוקיי, אז בואו נדבר על פונקציות מרובות משתנים ונגזרת חלקית. אוקיי, אז עכשיו אנחנו דנים בפונקציות מהצורה f של x, פונקציות מרובות משתנים. f של x, שזה שקול ללהגיד f של x1, f של x2, xn, אוקיי? אז היא בעצם מקבלת n משתנים והיא מוציאה סקלה. דוגמה לפונקציה כזאת שראינו בתרגול הקודם, פונקציית השגיאה. פונקציית השגיאה מקבלת וקטור W ומוציאה מקבל את ספקטור W ומוציאה סקלה. נגזרת חלקית בפונקציית השגיאה. נגזרת חלקית, מה התארת נגזרת בכלל? שיעורים כיפטט? קצב השינוי של פונקציה, נכון? מה זה נגזרת חלקית? נכון, השינוי של הפונקציה בכל כיוון. למשל, בואו נסתכל. אז אם זאת הפונקציה שלנו, שהיא פונקציה של x ו-y, אוקיי? השיפוע בכיוון הזה הוא משתנה, מה אנחנו מקבלים פה? איזה משתנה? מקבלים את y, נכון? כי כל נקודה הזאת, אם נטיל אותה על הרצפה, אז היא תקבל את הוואי הזה. אם נטיל אותה לפה, היא תקבל את הוואי הזה, וכל אלה זה אותו וואי. אוקיי? זאת אומרת שהשינוי של הפונקציה בכיוון הזה, זה df ל-de. אוקיי? כשקיבלנו את y. בסדר? הכיוון ההפוך, ככה, זה יהיה df ו-dy.
בואו נראה דוגמה. באמת של xy זה x בריבוע ועוד 3xy ועוד y פחות. אוקיי, עכשיו איך גוזרים פונקציה, עכשיו נדבר על גרדיאנט, שזה בעצם מה שהתחלנו לדבר עליו. וקטור של כל הנגזרות החלקיות האלה נקרא גרדיאנט. אוקיי, זה פונקציה לכל נקודה יש וקטור גרדיאנט כאן. שאלה הייתה, האם לכל נקודה יש וקטור גרדיאנט משלה? התשובה היא כן. נכון, אותו פונקציה. נכון, אם הייתי שם פה עכשיו נקודה אחרת, נגיד שהייתי הופך את זה לוקטור. אני היה לי וקטור בנקודה 1, 5, 17, 4. אבל אני עכשיו הייתי לוקח את הנקודה 2, 12, אז היה לי וקטור גרדיאנט אחר. אז הגרדיאנט מסומן, גרדיאנט של F, של E פקעת X2 עד Xn, הוא מסומן גם df ו-de. שזה שווה, כמו שאמרנו, ל-df ל-dx1, x1, x1, df df df. הוא עוזר את הפונקציה כל פעם לפי משתנה אחר, שזה מה שעשינו שם, פשוט במילים יותר מסובכות ועם יותר משתנה. אוקיי? בסדר, אז גרדיאנט זה וקטור. בואו נראה דוגמה. החישוב של גרדיאנט, למשל, לפונקציה f של x שווה לגודל של x בריבוע. אוקיי? איך אני מחשב לזה גרדיאנט? אז ראינו בתרגול המתמטי הקודם איך אפשר להשיג את זה. מישהו רוצה להזכיר לי?
ועוד דרך. עם וקטורים. איך אני מציג את זה עם וקטורים? נכון, X טרנספוז X. שזה שווה למה שאת אמרת, רק בגלל שזה בריבוע, זה בלי השורש, שזה X1 בריבוע, פלוס X2 בריבוע, פלוס XN בריבוע. אוקיי? עכשיו, מפה אפשר לחשוב על זה בשתי דרכים שהן שקולות לגמרי, אבל זה סתם שתי דרכי מחשבה שונות. דרך אחת היא להגיד, אוקיי, אני פשוט מחשב את זה כמו שזה, שזה אומר, נעשה דרך אחת, שזה אומר, אני אקח את הגרדיאנט של F, שזה שווה ל-V של X1 בריבוע פלוס X2 בריבוע פלוס XN בריבוע, לפי dx1, d של x1 בריבוע פלוס x2 בריבוע. כן? ועל זה קל לחשוב, נכון? על זה אפשר להגיד, אוקיי, אני פשוט גוזר את זה לפי x1, מה נשאר לי? 2x1, ופה? 2x1. אם אני רוצה להציג את זה יפה, אז אני יכול לכתוב שזה שני. אוקיי? ודרך אחרת לעשות את זה, זה להגיד df ו-de כמו שהיינו קודם, זה בעצם זה אותו דבר, או הגרדיאנט של f, לא משנה, שווה ל-dx של הביטוי הזה של f עם סכום, נכון? הדבר הזה שווה לסכום עליי שווה הפעת עד n x i בריבוע. אז אפשר לכתוב שהדבר הזה שווה לסכום עליי שווה הפעת עד n x i בריבוע, ואז לחשוב על כל קורדינטה בנפרד, נכון? להגיד עבור i ספציפי, אז יש לנו d ל-dx i של הסכום x i בריבוע i שווה 1 עד n, וזה לפתור, נכון? אנחנו יודעים, עשינו את זה גם בשיעור הקודם, נראינו שזה 2 x i, נכון? זה עבור i מסוים, אבל עבור כולם, אז קיבלנו ש-df ו-dx שווה ל-2 x. אוקיי, זה אותו דבר, פשוט להגיד את זה בשתי דרכים אחרות. בתרגיל, יהיה תרגיל שוט נוסף שאני אעלה לכם, שתוכלו לתרגל את הדברים האלה. לא זוכר, אני יכול לעלות. טוב. אז איך גוזרים? אז סיימנו עם הגרדיאנט של פונקציה. עכשיו יש לנו עוד אופציה, שזה לגזור וקטור של פונקציות לפי סקלה. אוקיי? גזרנו פונקציה אחת לפי וקטור, שזה היה הגרדיאנט שלנו. עכשיו אנחנו נגזור וקטור של פונקציות לפי סקלה. למשל, מה זה אומר? אם y היא וקטור, למשל של משתנה יחיד, אוקיי? וקטור של פונקציה,
אז את זה אני יכול לגזור לפי המשתנה היחיד הזה, וזה יהיה שווה ל-y1 של x d y1 של x זה d d d y2 של x d d yn של x זה d. למשל אם y שווה לוקטור של פונקציה שהוא 3x בשלישית וסינוס x, עכשיו אני יכול לגזור את זה, dy ו-d dy ו-dx, וזה שווה לגזור את זה לפי x ולגזור את זה לפי x, שזה 9x בריבוע וזה קוסינוס. בסדר? לא מסובך. אוקיי? כן, תמובן. לפי x1, פה היה לנו וקטור, גזרנו לפי x1, x2 ו3, לפי משתנה יחיד, אפשר לקרוא לזה. זה לא קשור לגודיה. לא קשור לגודיה. כן? אוקיי, ועכשיו אם אנחנו רוצים להחליף את שני הדברים האלה ביחד, זה לגזור וקטור של פונקציות לפי וקטור, לפי משתנה יחיד. אוקיי. ועכשיו אנחנו רוצים לגזור וקטור של פונקציות לפי וקטור, שזה dy של x ו-d של x. וזה שווה ל d y1 ו d x1, d y2 ו d x1, d y2 ו d x1, d y1 ו d x1. y1 ו-d2 d y2. רגע, אני אחלה בבקר. כן, בבקר באחר. זה נקרא מטריצת יעקבי. זה פשוט מטריצה של כל הנגדרות של כל הפונקציות לפי כל אחת מהמשתנות. אוקיי? שאלות עד לכאן? תהיה לכם דוגמה כזאת בתרגיל הזה של הרשות. אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, נחזור עוד רבע שעה.
תורי תאלות. אפשר לסגור את הדלתות בבקשה? למה צריך תורי תאלות? מה? שמעתי? אוקיי, נכון. שמה, מתי? באיזה מקרה? אוקיי. מצוין. שאם יש לנו, למשל, איזושהי נקודה, אוקיי? ואפשר לסגור את הדלת במקום. למשל הפונקציה היא ב-x, אוקיי? ואנחנו רוצים למצוא את הפונקציה היא ב-x, אנחנו רוצים למצוא את הערך של הפונקציה e בנקודה 0.1, אוקיי? אז איפה זה נקודה, אז תורי, אז מה שעוזר לנו תור תלו, זה בעצם הוא אומר, אוקיי, יש לך איזושהי פונקציה, אוקיי? והפונקציה הזאת, בקירוב ראשון, אני יכול להגיד, באזור של הנקודה, של איזושהי נקודה, אני יכול להגיד שבקירוב מסדר 0, הפונקציה הזאת תהיה איזשהו קו קבוע באזור של הנקודה, נכון? סדר ראשון, סליחה, זה יהיה נקודה משדרת. לא, זה יהיה קו קבוע, אוקיי? קו קבוע מצדרת, כן? נכון? אז בואו נעשה את זה ככה. נגיד שיש לנו כזה...
כן, אני יכול להגיד מסדר אפס, אני אומר פשוט מה הדרך הכי היחידה שלי לשערך את הערך של הנקודות באזור הזה, זה להגיד פשוט כל הנקודות מסדר אפס, אנחנו נראה עוד מעט מה זה. סדר ראשון זה להגיד טוב, תוסיף לי עוד תעשה בעצם פולינום עד דרגה X. אוקיי, זה סדר ראשון, סדר ולפי החזקה שבה נמצא הפולינום הגבוה ביותר. אוקיי? הסדר 0 זה פשוט קבוע, זה קונסטנט. סדר ראשון זה להגיד איזשהו קו ישר. אוקיי? סדר שני זה כבר להגיד, להוסיף לפה איזושהי פרבולה, אז בעצם כבר תופס יותר את ההתנהגות של הפונקציה. סדר שלישי זה כבר מקרב יותר וכן הלאה. אנחנו נראה דוגמה איך הפונקציה סינוס X, איך הקירוב של הפונקציה סינוס X משתפר ככל שאנחנו מגדילים את הסדר של הפולינום שלנו בטוב. אוקיי? אז אנחנו עושים תורתנו, חייבים לדעת סביב איזה נקודה אנחנו עושים את הקירוב. אוקיי? אז למשל, עבור פונקציה, אז בואו נראה מה ההגדרה. עבור פונקציה, אוקיי, זה גוף פונקציה של משתנה אחד, אז אפשר לכתוב את הפונקציה כטור חזקות אינסופי סביב הנקודה שלה, אוקיי? אז סביב, אז ניתן לכתוב את הפונקציה כטור חזקות אינסופי סביב x שווה a, אוקיי? נקודה שמעניינת אותנו. אז הפונקציה f של x בסדר 0 זה פשוט הערך של הפונקציה בנקודה f של a. בסדר ראשון אנחנו צריכים לקחת את הנגזרת של הפונקציה בנקודה a, אוקיי? גוזרים קודם ואז מציבים את ה-a, כן? לא להפך. ונקיע 1 עשרת כפול x פלוס, אז זה סביב a, זה x מינוס a פה, זה השינוי, פה זה x מינוס a, פלוס f תגיים ב-a חלקי 2 עשרת, x מינוס a בריבוע, פלוס אוקיי, אז זה טור טיילור, זה לקחת את כל החזקות עד אינסוף. אנחנו עושים קירוב, אנחנו פשוט קוטעים את הטור הזה באיזושהי נקודה, נגיד עד סדר ראשון, אז אני לוקח רק את שני האיברים האלה, והקירוב הזה, אני אומר שהוא מספיק טוב לי באיזשהו טווח של ערכים קרוב לנקודה האלה. אוקיי? ככל שאנחנו לוקחים את האיברים מהסכום כמובן, אז הקירוב שלנו יהיה טוב יותר, ואז אני יכול לעשות משאבים במשאבים אחרים, אז אנחנו צריכים להבין מתי הדיוק שלנו הוא מספק אותה. אז בואו נראה דוגמה. אפשר לחשב את השגיאה, נכון? אנחנו לא ניתנים כרגע בשגיאה. השגיאה תהיה מסדר אחד שהוא גבוה יותר מהסדר שאנחנו סביבו מקרבים, שאנחנו עד אליו מקרבים. אני נדליק את המסגת.
ובאמת שזה ידלק, אנחנו נרצה לקרב את הפונקציה f של x שווה לסינוס x. אוקיי, אז סביב נקודה x שווה f. אז בואו נרשום את הטור טיילור שלנו עבור המקרה שאנחנו מתעסקים בו עכשיו. אז בעצם f של x שווה ל f של 0 פלוס f טאג בנקודה 0 חלקי 1 כפול x פלוס f טאגיים בנקודה 0 חלקי 2 כפול x בריבוע פלוס, אוקיי, בוא נעשה את זה השלישית, פלוס f במסגרת שלישית בנקודה 0 3 עשרת x שלישית פלוס, נמשיך. אוקיי, אז הקירוב מסדר 0 תראה, פשוט ניקח את האיבר סדר 0 של זה. אז תראו, סדר 0 זה f של x יהיה, הוא בערך f של 0 שזה מה? סינוס של 0 זה f. נכון, זאת אומרת שהקירוב הכי טוב באזור של נקודה הזאת בסדר 0 זה פשוט קו ישר כן, אבל זה קירוב די לא מדהים. אז נעשה, ניקח את הקירוב מסדר ראשון, סוגרים אותו. אוקיי, אז בסדר ראשון מה שנקבל f של x סדר ראשון זה f של x יראה כמו f של 0 פלוס f טאג 0 x זה שווה f של 0 אמרנו שזה 0 f טאג, מה זה f טאג של סינוס x? קוסינוס x בנקודה 0 1 קוראים לזה 1 ואז קיבלנו את הקו x. אז רואים שזה כבר יותר טוב, זה יותר דומה לפונקציה סינוס. עכשיו סדר שני יהיה לנו f של x f של 0 פלוס f טאג של 0 x. אני מוחק פה, בסדר? אוקיי, סדר שני אנחנו ננסה למצוא אותו, האיבר הנוסף שלנו זה פשוט f טאגיים בנקודה 0 חלקי 2 x בריבוע, נכון? אבל מה המסגרת השנייה של סינוס? מינוס סינוס, נכון? ובנקודה 0 זה מתאפס, אז בעצם אי אפשר למצוא קירוב מסדר שני לפונקציה סינוס. אוקיי? כן, האיבר הנוסף שלנו זה האיבר הזה, נכון? עכשיו אני רוצה לגזור, לעשות נגזרת שנייה, לעשות נגזרת שנייה לפונקציה סינוס, וסינוס x שאני גוזר פעם אחת זה שווה לקוסינוס x. עכשיו אני רוצה לגזור את קוסינוס x וזה שווה למינוס סינוס x, נכון? ועכשיו אני צריך להציב פה את הנקודה 0 כי זה מה שכתוב לי, אז אני מציב בנקודה x שווה 0 וקיבלתי 0, נכון? זאת אומרת שאין קירוב מסדר שני. עכשיו בואו נמצא את הקירוב מסדר שלישי, זה פשוט הנגזרת השלישית 0, 3, 10 x בשלישית
אז בואו נגזור שלוש פעמים. אז אמרנו שהנגזרת השנייה זה מינוס... כן, כן, כל פעם מוסיף לקודם. ואני שמעת על הסדר השני שאין לזה, ויש את ה... כן, יש את הקירוב סדר ראשון. שווה לסדר ראשון. כן, נכון. אז עכשיו אני צריך לגזור שלוש פעמים את פונקציית סינוס, אמרנו שאנחנו גוזרים פעמיים זה מינוס סינוס, נגזור עוד פעם אחת זה סינוס קוסינוס. נכון, אז F3 של X שווה למינוס קוסינוס X. ועכשיו אנחנו רוצים להציב את הנקודה, נציב את הנקודה x שווה 0 ונקבל מינוס 1, נכון? אז עכשיו הקירוב שלנו ייראה ככה, זה יהיה f של x, זה 0 פלוס x מינוס 1 חלקי 6, נכון? כי יש לנו 3 עצרת כפול x בשלישית, נכון? שווה בערך, יצא קצת... אוקיי, עוד מעט לי עכשיו, בסדר? אז זה הקירוב בסדר שלישי, אתם רואים, עלינו כבר, זה הקירוב בסדר שלישי, אתם רואים שהוא התחיל למצוא את העיכולים הקרובים, נפל לי הפקר, אוקיי, והקירוב הבא, זה הקירוב החמישי, בסדר החמישי, אוקיי, אתם רואים שכל הזוגיים בטור של סינוס נעלמים. זה מעניין, שמעתם את המונח של פונקציה זוגית ופונקציה אי-זוגית? זה בדיוק בגלל זה, בגלל שטורי פונקציה זוגית זה פונקציה שטור טיילור שלה, שבטור טיילור שלה כל החלקות האי-זוגיות מתאפסות. אוקיי? אז פונקציה סינוס היא פונקציה אי-זוגית. אוקיי? סינוס היא אי-זוגית כי כל הזוגיות מתאפסות. אוקיי? אז אנחנו ככה יכולים להמשיך, שביעית וכן הלאה, אוקיי? ולאט לאט אנחנו מוצאים את כל הדברים הקרובים באזור של סין. אוקיי. עוד שאלות? אוקיי, בואו נראה דוגמה איך אנחנו נתקלים בזה בפרספטרון. אוקיי, זה מה שעשיתם בכיתה. בפרספטרון חד מימדי כלומר יש לנו איזשהו x, w, y פונקציית השגיאה שלנו במקרה הזה אז אפשר להוריד את זה נכון לא, יכולים להיות גם יותר משתנים. לא, אני אגיד את זה אחרי הדוגמה. אוקיי, זו דוגמה של משתנה אחד. אוקיי, אתם ראיתם בכיתה גם הרבה משתנים. עד קירוב ראשון. אוקיי, אז נדליק את האור. אז פונקציית השגיאה שווה
זה פונקציית אפסילון, שהיא פונקציה של W, היא שווה ל-1 חלקי 2 פי, סכום מיו שווה 1 על פי, WX מיו, פחות YX מיו, בריבוע. אני? ET. תודה. אז עכשיו, נניח שנתון לי W0 מסוים עם פונקציה שגיאה אפסילון של W0. עבור W0 מסוים, הדבר הזה הוא אפסילון T של W0. עכשיו אנחנו רוצים לשנות מעט את המשקולת, ככה שתקבל לנו שגיאה קטנה יותר. זוכרים שראיתם את זה בכיתה? אז מה יש לנו? ניקח את הטור, נסתכל על טור טיילור סביב הנקודה WF. תראו עוד מעט, זה מוביל אותנו לשגיאה קטנה. אז יש לנו אפסילון T בנקודה, סביב הנקודה W0, זה בעצם אפשר לכתוב את זה כמו W0 פלוס איזשהו דלתה W. אוקיי? איזשהו שינוי, אוקיי? לא להיבהל מזה שראינו קודם משהו שונה, נכון? קודם ראינו F של E, נכון? אבל בעצם מה שאמרנו זה שה-X הזה הוא בנקודה שהיא קרובה לנקודה A, נכון? אז בעצם את זה הייתי יכול לרשום בתור A פלוס דלתה E. אוקיי, זה אותו דבר. בסדר? אוקיי, אני אעשה את זה אולי בשלבים. בסדר לכולם? יש מישהו שזה לא בסדר לו? אני יכול להמשיך. אוקיי. אז בסך הכל מה שאני רוצה להגיד זה שזה שתי דרכים שונות לכתוב את אותו הדבר. מה שכתבנו קודם זה F של X שווה, או כמעט שווה, ל-F של 0 פלוס F טאג, נגיד את צד ראשון, זה F טאג בנקודה סביב A, F A בנקודה A חלקי 1 עצרת, רשמנו פה X מינוס A, נכון? יכולנו לרשום את זה בדרך אחרת. יכולנו לרשום F של A פלוס D. יכולנו לרשום F של A פלוס דלתה X, זה היה אותו דבר, נכון? ה-X הזה זה בסך הכל שינוי, זה ב-X קרוב לנקודה A, אוקיי? אז X, A פלוס דלתה X, זה בסך הכל F ו-A פלוס F טאג של A כפול X מינוס A, ש-X מינוס A זה גם פשוט דלתה X. מסכים איתי? אוקיי? זה השינוי, אי? זה פשוט השינוי מהנקודה A, זה דלתה A. אפשר למחוק? אז אני אשכח. אוקיי. אז עכשיו זה. מה את זה? זה אני רוצה לכתוב כקירוב טיילור. אז נרשום. מה הדבר הראשון? נכון, אפסילון T בנקודה W. פלוס? נכון, נגזרת הראשונה. לא, בנקודה W. נגזרת הראשונה לפי W, בנקודה W0, כפול דלתה W. בסדר? אז זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו עושים את הקירוב. עכשיו אני רוצה לראות מה יקרה לשגיאה. אוקיי? זאת אומרת, אני רוצה לראות איך נראית השגיאה בין השלב הזה לשלב הזה. אז מה אני עושה? אני רוצה לראות, ברגע שהוספתי, היה לי W אפס מסוים, שהגעתי אליו. אוקיי? איזשהו ערך. ועכשיו אני רוצה לעשות ממנו איזשהו שינוי קטן,
ולראות איך השתנתה השגיאה. אז פה מתחבאת לי השגיאה בנקודה W0. פה מתחבאת לי השגיאה בנקודה הבאה שלה הגעתי, W0 פלוס שינוי. נכון? אבל אני צריך הכל יכול להעביר אגף. אוקיי? אז בעצם השינוי בשגיאה זה הדבר הזה, זה אפשר לקרוא לזה דלתא אפסילון, זה בקירוב אפסילון טאג W0 כפול דלתא W. נכון? עד כאן אתם איתי? אוקיי? עכשיו, אם אני בוחר עדכון חכם של המשקולת, אוקיי? אני רוצה להגיד מה זה עדכון חכם, או איזה עדכון חכם ראינו. לא שמעתי, אבל... אוקיי? אז אפשר, פשוט ראינו בשיעור הקודם, שעדכון חכם של המשקולת זה דלתא W שווה למינוס אטא D אפסילון ל-D W, זה בגרדיאנט בש. אוקיי? ראינו את זה. זה קל העדכון. אוקיי? אז בואו נראה מה קורה לשגיאה בקל העדכון הזה. נשתמש בקל העדכון. אתם לא רואים למטה, נכון? אוקיי, אז נשתמש בקל העדכון ונראה שהדלתא אפסילון שלנו, השגיאה שהייתה שווה לנו לאפסילון טאג בנקודה W0 כפול דלתא W, נציב את כלל העדכון וקיבלנו ש יש לנו פה מינוס אטא כפול אפסילון טאג בנקודה W0 כפול אפסילון טאג בנקודה W0. נכון? הדבר הזה זה בסך הכל באפסילון זה אפסילון T. אוקיי, הדבר הזה זה בסך הכל, זה השינוי ממה שהיה לנו קודם, נכון? אז הדבר הזה זה פשוט אפסילון טאג בנקודה W0. אוקיי? ואז יש לנו, שעבור העדכון הזה יש לנו מינוס אטא כפול אפסילון טאג ב-W0 בריבוע. מה זה אומר? שהדבר הזה הוא בהכרח שלילי. זאת אומרת שכל צעד בלמידה בגרדיאנט בש, אנחנו מקטינים את השגיאת אימון שלנו. אוקיי? שנייה. שאת זה אתם ראיתם בכיתה. אבל מה השתמשנו? השתמשנו בקירוב טיילור. בשביל להראות את זה. אוקיי? כן, שאלה. למה זה? זה של אפסילון? כי זה השינוי. זה השינוי בשגיאה. נכון? כי זה השגיאה החדשה, אחרי שהתקנו את המשקולת, וזה השגיאה לפני שהתקנו את המשקולת. נכון? זה השינוי בשגיאה. דלתא אפסילון T. אוקיי, עכשיו... כן. שכל עדכון בלמידת גרדיאנט, שבזכות קל העדכון החכם שבחרנו, אנחנו בכל עדכון של המשקולת רק הולכים במורד הגרדיאנט, רק מקטינים את השגיאה, שגיאת האימון שלנו. אוקיי? עכשיו, בואו נראה. כן. שהשגיאה לא תשתנה כאילו? יכול להיות אם במקרה שאין סיכוי שזה יקרה, כי אנחנו כאילו בוחרים דוגמאות מפונקציה צפיפות שהיא רציפה,
אז אין סיכוי, אבל בעיקרון יכול להיות שבמקרה תקבלי איתחול שהוא בדיוק באיזשהו מינימום לוקלי, ואז לא תזוזי ותישארי במיום הזה, זה מצוין. זה בעצם שקול לניחשת איתחול מדהים, אוקיי? זה חייב להיות. זה דעתי רק תהיה מורחב יותר, אני צריך לחשוב איך זה מראים לי. סביב ה-W0, נכון? גם זה, בזכות, אנחנו גם משתמשים פה בעת הקטן, אבל דלתה ה-W החדש שלנו לא יעיף אותנו לאיזה אזור מאוד מאוד רחוק, נכון? אז מה הייתה השם? שתראה, שזה ממוצע, כי זה ממש תלוי ב-W0, אנחנו לא רואים את השינוי בו, אנחנו רואים רק את השינוי. לא, אנחנו רואים את התלות של השגיאה בשינוי, נכון? זה היה הדבר הזה, זה השינוי בשגיאה, כששינינו בצד אחד את ה-W. אוקיי, עכשיו בדו מימד ביקשתם אז קירוב תלו בשני מימדים. אוקיי, תודה. אז אני רק ארשום את זה ונעבור לתרגיל. אז עבור דו מימד כלומר, יש לנו שני משתנים עכשיו, ולא רק משתנה אחד שמשתנה. W דו מימדי. אז יש לנו F של A ו-B. אוקיי? F של A ו-B. אנחנו נעשים סביב A ו-B. אוקיי? פלוס df ו-dx בנקודה a ו-b x מינוס a פלוס df ו-dy בנקודה a ו-b y ו-b פלוס, אוקיי, עבדתי כאן זה סדר ראשון הקירוב, סדר שני זה חצי כפול הנגזרת השנייה של f לפי x, שזה d2f ו-dx בריבוע. למה חצי? חצי זה בגלל חלקי שתי עצרת שיש לנו בטור. a, b, x מינוס a בריבוע, פלוס האיבר המקביל לו ב-y, d2f, dy בריבוע, a, b, y מינוס b בריבוע, פלוס השילוב ביניהם, שזה df, שישה לוחות, ותראה לי להיות באותו מקום. אוקיי? מה? הנקודה x שווה a, y שווה b. נכון, אנחנו עושים קירוב סביב נקודה. נכון? מה? אני עושה משהו הכי כללי בעולם. אוקיי? אני אסביר. אוקיי? אז יש לנו עבור דו מימד, בתחילת מימד ראינו שאנחנו עושים קירוב סביב נקודה x שווה a, נכון? היה לנו את הדבר הראשון, כשהצבנו את הנקודה a, נכון? גזרנו,
ראינו מה קורה בנקודה A אחרי שגזרנו. אז פה יש לנו פשוט שתי קורדינטות שאנחנו צריכים להציב, אוקיי? W1 ו-W2. אז יש לנו A ו-B, מציבים את הנגזרת דרך של A ו-B, ופה הנגזרת השנייה גם בנקודה A ו-B. אוקיי, זה כמו לרשום, זה בעצם כמו לרשום D2F בנקודה A ו-B. אותו דבר. טוב, והאיבר האחרון הנורא, df ו-dx, ו-a ו-b, df dy, ו-a ו-b, x מינוס a, y מינוס b. כל זה בתוך הסוגריים האלה. אוקיי, זה עבור שני מימדים. מה קורה ב-n מימדים? אז נעשה את זה רק על קירוב ראשון, אבל יש לנו אוקיי, אז יש לנו F של W N זה מדבר האינדקסים F של נכתוב את זה עם X'ים בשבילכם F של XN כוכב פלוס דלטה XN שווה בקירוב ל-F בכל ה-XN'ים, נכון? כמו שווה נלמדים X בכל ה-XN כוכב פלוס תחום על N DF xn כוכב ו-dxn דלטה x. זה קירוב ראשון, זה בעצם כל האיברים האלה, נכון? הנגזרת הראשונה, אוקיי? אז האיבר הראשון, ה-f של xn כוכב, זה הדבר הזה, זה להציב את כל ה-xn כוכב בפונקציה. האיבר עם הסכום זה כל אלה, נכון? זה הנגזרת של f לפי הראשון, להציב את הנקודה ולהכפיל בדלטה x. אותו דבר עם השני, שלישי, עד n. אוקיי? זה הסכום הזה. למה יש את האיבר המשולב? זה. למה? הוא אומר הוא יתחיל מזה, מה זה אומר? שמה זה אומר? הוא מדבר על איזושהי כמירות של הפונקציה, נכון? זה כמו כמורה או כמורה, אוקיי? בכל כיוון זה, תחשוב על זה ואני אקרח תשובה, אוקיי? סליחה? אתם לא תעשו אף פעם תראו סדר שאני סתם שאלה. אוקיי, עכשיו, כן. עכשיו הסברתי, אמרתי שהאיבר על זה לא הבנתי, זה מה שהסברתי קודם, אמרתי זה הנקודה שסביבה אנחנו עושים את הקירוב, זה הכוכבים, אוקיי? זה סביב קירוב טיילור סביב XN כוכב. אוקיי? זה בעצם אומר שיש לנו איזושהי נקודה, כל ה-X כוכבים, שזה A, B, C, D, אוקיי? ואנחנו עושים שינוי קטן מהם, אוקיי?
השינוי הקטן הזה, זה בדיוק מתבטא בצד הראשון, בכל הנגזרות החלקיות שאנחנו גוזרים פעם אחת, נכון? זה df ל-dx כפול x מינוס a, זה אחד הדברים פה, נכון? זה df ל-dx, שמציבים את הנקודה, כפול x מינוס a, אוקיי? זה הדבר הראשון. הדבר השני זה df ל-dy. אוקיי. עכשיו נסתכל על התרגיל. אוקיי. אז ככה. שאלה אחת, יש לנו פרספקטרון לינארי דו-מימדי שמנסה ללמוד את הפונקציה הזו. איזושהי פונקציה, שזה ה-y0 שלו. והתחום, שימו לב לתחום של x, שהוא בין מינוס 5 ל-5. בדו-מימדי הזה, שימו לב שדוגמה ש-x פה זה בעצם הנקודות שמקבל נוירון קרת אחד, כשהשני הוא כל הזמן אחד. Okay, ואנחנו צריכים למצוא את וקטור המשקולות שממזר את השגיאה בין הפלס לבין הפונקציה הרצויה. Okay? אתם יודעים לעשות את זה. תחשבו על זה ואתם תראו שאתם יודעים. Okay? וצריך להגיד את הישר שפרספקטרון מתאים לפונקציה. במקרה הזה באיזה אלגוריתם להשתמש? באלגוריתם הפשוט ביותר. תחשבי על זה, ואם יש למישהו שאלה, כאילו, באמת, אפשר לשאול בפורום, אין בעיה. אני בעד שתנהלו דיונים בפורום, אוקיי? אפילו על התשובות, אוקיי? לא לשאול, יצא לכולם חמש, אבל לדבר על השאלה זה דבר טוב. אוקיי? תדברו על זה, לא אכפת לי, ואני... תענו אחד לשני, אוקיי? אני אתערב כשאני אמצא לנכון, אבל תנהלו שיח סוער. כמה סוער שהוא יכול להיות, אוקיי? אז אנחנו מחשבים את שגיאת ההכלה של הפרספקטרון, זה גם דבר שאין לכם בעיה לעשות, אתם יודעים ממש את ההתפלגות. אוקיי? זה הדבר במציאות הקשה, לדעת מה ההתפלגות של ה-X'ים במציאות. ואנחנו אומרים לכם מה ההתפלגות של ה-X. מה זה U? להתפלג אחיד, בין מינוס 5 לך. בדיוק. שאלה מבחן, אוקיי, יש לנו פה איזושהי שאלה, שיש לנו פרספקטרון שמנסה לחזות את הערך של סיגנל מחזורי חד-מימדי בזמן, באמצעות הערכים בשני הזמנים הקודמים. מה זה אומר? תחשבו על פולסים בזמן שאתם מקבלים 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2, אוקיי? אין סוף זמן, אוקיי? זה למשל סעיף ג', אוקיי? בסעיף א', אתם מקבלים 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, ואתם צריכים לחזות על פי שני האיברים הקודמים מה יהיה האיבר הבא, אוקיי? אוקיי? יש פה סיגנל אינסופי. אוקיי? יש סיגנל אינסופי, שאתם תחשבו שאתם מסתכלים, עושים ניסוי, מסתכלים על איזה מערכת שהיא יכולה לתת לכם, נגיד, בסעיף א'. אתם מסתכלים, המערכת סופר מעניינת, כל מה שהיא עושה זה להגיד אחת, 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 ואתם באיזשהו שלב עוצרים ואומרים, אני רוצה לחזות מה יהיה הדבר הבא. אוקיי? אז נכון, זה לא קשה, אבל אפשר להגיע לזה עם פרספקטרון ועל שמשתמש בשני האיברים הקודמים, אוקיי? רק בשניים האחרונים? זה אינסופי, וכאילו בנקודה כלשהי אתם עוצרים את זה בזמן ומנסים לחזות את האיבר. מה? במקרה, אני מדברת על א', ב', ג'.
אוקיי, יכולתי לתת גם שאלה על 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, ולראות מה קורה. מעניין. כן, את רואה, זה x של t מינוס 2, x של t מינוס 2, הוא מנסה לחזות בזמן t, על פי האותות שהיו בזמן t מינוס 1 ו-t מינוס 2. בסדר? ו... אוקיי? אז פה יש, יש פה, זה אולי טיפה יבלבל אתכם, אבל זה לא אמור, שיש פה משחק של ה-x'ים וה-y0'ים מחליפים תפקידים. אתם רואים? פעם אחת ה-X הזה הוא כאילו הדוגמה, אבל בעוד שלוש פעמים הוא יהיה... הבנתם? מצליח למצוא את W ו-W2 שמזהירים את השגיאה הריבועית בין הפלט הרצוי למצוי. אוקיי, בסעיף 3 אנחנו נראה שהפתרון של פרספטרון לינארי הוא שקול לפתרון של רגרסיה לינארית. אוקיי? יש מישהו שלא שמע את המושג של רגרסיה לינארית אף פעם? אני ממש מנחה פה איך אתם צריכים לעשות את זה. ואז יש פה דוגמה שאלה די קצת דומה למה שראינו קודם. יש לנו איזשהו y0, ה-x מתפלג אחיד, ואנחנו רוצים למצוא את w שמוזר שגיעת ההכללה כפונקציה של אלפא. שימו לב שאלפא פה הוא יכול להשתנות, אוקיי? אז אנחנו רוצים תשובה כפונקציה של אלפא. אבל הדבר הבאמת יפה פה בתרגיל זה שאלה 4. אוקיי? שאלה 4, אנחנו צריכים ליצור 500 דוגמאות מאיזושהי התפלגות. אנחנו עושים את שאלה 1 שהייתה לנו עם ה-1 פלוס x פלוס x בריבוע, אנחנו עושים את זה נומרי. אז אנחנו, קודם כל אני רוצה שתשיגו גרף שבו מופיעה הפונקציה הרצויה שלכם, או ה-0, לעומת הפלט של הפרספקטרון. שתבינו, שתראו בעיניים, את הקו הלינארי שנוצר, אוקיי? ולהשוות את זה לפתרון שקיבלתם בשאלה, אוקיי? ב' מחשבים את שגיאת האימון ושגיאת ההכללה, בסדר? הריצו את הסימולציה עבור מספר דוגמה, איך מחשבים שגיאת ההכללה פה בסדר? אוקיי? אז מה שאני אומר לכם פה בהנחיות, בחישוב שגיאת ההכללה תבדקו את כל התחום הנתון במרווחים של 0.02. אוקיי? תקחו וקטור של X'ים, שפשוט זה כאילו וקטור דוגמאות, מלא דוגמאות. הריצו את הסימולציה עבור מספר דוגמאות שמשתנה בין 5 ל-100, ועל כל מספר דוגמאות תעשו 100 חזרות. ואז תראו את השגיאת אימון ושגיאת ההכללה, איך הן משתנות כפונקציה של P. אוקיי? טוב. ואז אתם משווים בין כל האלגוריתמים. לוקחים 100 דוגמאות ומחשבים עליהם את, את כל, את כל הדוגמאות. אוקיי? מי שרוצה לפני הראשון שישלח לי מייל. סתם, אני אענה מה שאתם רוצים. אתם רוצים לפני הראשון או לא? תשלחו לי על מטלאב, דברים. תשלחו לי דברים שאתם רוצים שיהיה במטלאב, תגידו לי.
שומע, יש לג'ט.